איך היה, הרב עזר? כן, תודה רבה, ברוך השם. חסדי השם. זהו זה להיום, ברוך השם. דבורי, תעזרי לך, אני מבקשה, עם הכיסאות. רחל, תפני את השולחן. הכל בסדר שם? כן, כן, אני אוספת. מה קרה? כלום. נו, אני רואה שקרה משהו. סתם חדש שאני מרמת גם בא לחפש אותי, אני נראה לי יודע שאני מבני ברק. מה, איך את סיפרת למי שאת קרה אצלנו? נראה לך, מה פתאום? אני חייבת להגיד לו שלא יבוא יותר, בלי שאימא שלי תדע. אתה יכול להתקשר אליו בשבילי, פליז, פליז. לא, לא, לא. אליה, מה אכפת לך? תתקשר אליו מסלולר יוסקה. דנה, די. אני כבר הסתברתי מספיק. אני שקרתי לרב בשבילך. זה רק בשביל להגיד לו שלא יבוא יותר. אליהו, אני מכירה אותו. הוא לא יוותר עד שידע שאני בסדר. נו, פליז, אליהו, די. אני יתומה, אני לבד בעולם. זה בטח מצווה לעזור. מלא נקודות מיומיות. זה לא מצחיק. סליחה. אליהו, תחזור לעניינים שלך, בבקשה. בואי, תעזרי לי עם הכלים.